בתקופת השואה, נשים יהודיות סבלו מאלימות מינית, שבאה לידי ביטוי בהתעללות מינית מילולית, השפלות ופגיעות מיניות, זנות כפויה ואונס. הפגיעות האלה נעשו בפוגרומים על ידי האוכלוסייה המקומית, על ידי הסגל הגרמני במחנות, על ידי חיילים מצבאות שונים, מצילים במחבוא, ואפילו מצד גברים יהודים. עד העשור האחרון נושא הפגיעה המינית בשואה היה בשולי השוליים של המחקר והשיח הציבורי. ההתעלמות מהנושא הזה היא לא ייחודית רק לתחום השואה. באופן היסטורי, פגיעה מינית היא פגיעה שהחברה מסמנת את מי שעברו אותה כנושאות אות קלון, בושה ואשמה. ולכן פעמים רבות הנפגעות מושתקות או בוחרות מראש בשתיקה. גם ניצולות שעברו פגיעה מינית בשואה בחרו לרוב בהסתרת הסוד. ואם כן בחרו לספר, הסיפורים שלהן לא נחקרו ולא הונצחו בסיפור הקולקטיבי של השואה. המהפכה הפמיניסטית הפכה את נושא האלימות המינית לאחת מנקודות הדיון המרכזיות שלה, והשפיעה גם על חקר השואה. בעשור האחרון נעשים מחקרים שמחפשים אחר עדויות חדשות בנוגע לפגיעות מיניות בנשים בתקופת השואה, וגם מחקרים שמפרשים עדויות שכבר קיימות לאור המודעות החדשה לנושא. הציור של אלה ליברמן שיבר מתאר את ההשפלה המינית שנשים חשו במעבר בסאונה בזמן ההגעה למחנה. בסאונה כל האסירים היו צריכים להתפשט, הם גולחו משער הראש והגוף, קיבלו מדים של אסירים, ובמקרים מסוימים קועקעו במספר על הזרוע. חוקרת ההתנסות הנשית בשואה, נעמה שיק, טוענת שגם גברים וגם נשים סיפרו על רגשות של בעלה ואובדן צלם אנוש בזיכרונות שלהם על הכניסה למחנה. אבל מה שייחודי לנשים הוא שהן שבו והדגישו חוויות של ניצול מיני כמו כללות מיניות ונגיעות, והן גם הדגישו יותר מהגברים רגשות של בושה שבעירום הפומבי. ניתן לראות שליברמן שיבר ממש מדגישה את תחושות ההשפלה שבתהליך, בשפת הגוף ובהבעות הפנים של הנשים. מקדימה נראית צוערת נאצית תולשת בפראות את החולצה של אישה שמנסה להזכיר את הגוף שלה עם הידיים. ומאחור ישנה אישה נוספת שמצוירת כשהחזה שלה חשוף והראש שלה מושפל. גם היא מנסה להסתיר את הגוף מהעיניים הזרות והמאיימות שבוחנות אותה. דימויים של אונס ביצירות של ניצולות הם נדירים. את הסיבה לכך ניתן אולי למצוא במחקר של אסתר דרור, שטוענת שניצולות שואה שהגיעו למדינת ישראל נאלצו להתמודד עם חשד עמום שהן שילמו בגוף שלהן כדי לשרוד במלחמה. רוב הניצולות התעקשו שהן עברו את המלחמה בלי שנכפו עליהן יחסי מין, אבל במקביל הן אמרו שזה אכן קרה לנשים אחרות. הן לא רצו להיות מוכתמות בקלון. היצירה של שושנה נוימן, ניצולת שואה מטרנסניסטריה, שמופיעה בספר המאויר של הילדות בממלכת המוות, היא מהתיאורים היחידים של ניצולה שמתארת אונס. וגם היא, כפי שדרור טוענת, מתארת אונס שקרה לנשים אחרות ולא לה עצמה. הציור כאוטי. ובמרכזו יש צריף שבתוכו כמה דמויות של נשים שוכבות ומעליהן חיילים. כל הדמויות לבושות ולא ברור מהציור מה בדיוק ההתרחשות. למעשה, אם נוימן לא הייתה מספרת בספר שלה שהיצירה מתארת את המקום, בית כנסת לשעבר, שאליו חטפו הגרמנים נשים יהודיות כדי לשמש בזנות, לא היינו יכולים להבין את מה שמתרחש בו. נוימן עצמה לא נחטפה, אבל הייתה עדה לניסיון חטיפה של בת השכנים. הכישלון של התיאור של מה שנעשה בתוך הצריף מעיד על העכבות של נוימן, שכן רצתה לספר על הפשעים שבוצעו נגד נשים, אבל באותו הזמן גם להימנע מתיאור גרפי של מעשים מיניים מפורשים ושל אונס. מבט פנורמי על אומנות השואה מגלה שמשנות ה-70 בעקבות המהפכה הפמיניסטית נוצר קורפוס גדול של יצירות שעוסקות באונס בשואה. כל היצירות האלה לא נעשו על ידי ניצולות. אחת היצירות המפורשות והחדשניות בנושא היא הלוח האחרון בסכנה כפולה של שיקגו. בלוח היא עוסקת באונס נשים בזמן שחרור המחנות. כששיקגו יצרה את העבודה, הנושא עדיין לא הוכר ולא נחקר. הלוח מורכב מתצלום של אסירים במחנה בוכנוולד לאחר השחרור, ולעומתו ציור שמתאר אסירות שנאנסות באכזריות על ידי חיילים שעכשיו שחררו אותן. שיקגו רומזת שבניגוד לגברים, השחרור של המחנות היה עוד טרגדיה עבור נשים.
ההשראה האומנותית של שיקגו לדימוי הזה היא היצירה המפורסמת של רובנס, חטיפת הנשים הסביניות מהמאה ה-17. רובנס מתאר התרחשות מתוך הסיפור המיתולוגי על היווסדות רומא, שסבלה אז ממחסור בנשים. בסיפור, נשות שבט הסבינים נחטפות על ידי הגברים הרומיים ונישאות להם בכפייה. היסטוריונית האומנות דיין וולפטל טוענת שחטיפת הסבינות לא נתפסה כפשע בתקופה של רובנס, אלא להפך, כמעשה פטריוטי וחיוני לעתיד האומה. אונס הסבינות נתפס כאונס הירואי, ובאופן הזה הוא גם תואר אצל רובנס, שלא הציג את הטרגדיה במלואה. בציור שלו רוב הנשים חושניות, הן לבושות וספק מסרבות, ספק נעתרות לגברים הרומיים הנועזים. הבעיה, לדברי וולפטל, היא שגם ההיסטוריונים העכשוויים של האומנות משתפים פעולה עם האידיאלים האלו. שיקגו מתקנת את היצירה של רובנס ומסרבת לקבל את התפיסה שאונס הוא חיוני, חוקי או נסלח בנסיבות היסטוריות מסוימות, כמו בתקופת מלחמה. היא מתארת את האונס במלוא הכיעור שלו. אנשים צועקות ומתעפתות מכאב, והיא לא משאירה מקום לאי ודאות בקשר לפשע החמור שביצעו החיילים האנסים, גם עם חיילי השחרור שמושיעים את האסירות היהודיות מהמחנות של הגרמנים. את רוב היצירות בנושא האונס בשואה מוצאים אצל בנות הדור השני, שעוסקות בתכנים האלה בגלל מחשבות שלא מרפות על גורל האימהות שלהן בשואה. בואו נראה יחד את היצירה של חנה שיר. אמה של שיר נאנסה על ידי שומר אוקראיני במחנה ריכוז. היא ירתה לו וילדה תינוקת. השומר לקח את הילדה והיא לא ראתה אותה יותר לעולם. אמא של שיר לא סיפרה לבת שלה את הסיפור, אבל היא שמעה אותו כילדה בשיחה בין ההורים. במטפחת הרקומה שיר זועקת, אמא, הילד שלי מת. במרכז, דמות של אישה שרועה ברגליים מפוסקות, הבטן שלה גדולה, ונראה שהיא עומדת ללדת. הדימוי נרקם על נייר זכוכית מחוספס, נתפר בתפרים גסים וקושט בסיכות תפירה דוקרניות, מוטיבים שמעלים אסוציאציה של כאב. דימוי האונס לא מופיע ישירות, אבל הוא נמצא מאחורי הדימוי. בעבודה, האישה שקצת דומה לסבתא שלי שיר, הבת של חנה שיר, דור שלישי לשואה, הטראומה הזו מופיעה באופן גלוי יותר. לי שיר מסגרה תמונה של סבתא שלה כשהייתה בת 18, צעירה ויפהפייה. את התצלום מקיף דימוי דהוי של תמונה מתקופת השואה, של אישה עם בגדים קרועים, שהאיברים שלה חשופים, והיא מסתכלת על המצלמה במבט מוזר. לי שיר מספרת שהאישה בתמונה הזו תמיד הזכירה לה את סבתא שלה כפי שהיא הכירה אותה, מבוגרת ועבד בשר. הבגדים הקרועים של האישה מהתצלום מעלים אסוציאציות לאונס שעברה הסבתא. הטראומה מעסיקה גם את הדור השלישי. לסיכום, העיסוק שלא מרפא בנושא הפגיעה המינית בנשים בשואה במשך הדורות, מצביע על האומנות כמקום חשוב שבו ניתן לתת עדות ולעסוק בנושאים שהולמו ונדחקו. האומנות היא המקום שבו אפשר לחשוף את הסודות ולהסיר את מחסום הבושה והשתיקה שאופף את אחד הנושאים המושתקים ביותר של השואה.